מוגדור, מושב תימורים בישראל. שרה, מה את זוכרת מאבא שלך, רבי דוד אלקיים? אני זוכרת מאבא שלי, בילדות הייתי מאוד קטנה. זאת אומרת, בגיל 12 אבא הלך לעולמו. אני זוכרת הרבה מהילדות, בבית הכנסת, בעבודה שלו, בנגריה שלו, שהייתה באותו הבית למטה, ובחדר עבודה בבית, כשהיה לו חדר, כשעבד על השיש. וגם באותו חדר, אני זוכרת את המסגרת, מה שהוא היה מכין, את האורות, בשביל להכין, בשביל לעשות את הכתובה, את הכתובות. זוכרת למטה, תמיד ירדתי למטה, הקומה הראשונה, איפה שהייתה כמובן הנגריה שלו. זוכרת את הפרס, איפה שהיה מכין את השופרות, או את המסגרת, איפה שהיה עושה את הרוליור, איך שאומרים, של הספרים. חוץ מקריחה, הוא היה ממש מביאים לו ספרים מכל המוסדות הגדולים, והוא היה עושה קריחה, משהו לא רגיל, שאף לא היה שני שלו. עשו, ואני רואה, אבל לא אותה העבודה. זוכרת אותו ברגעים האחרונים שלו, שתמיד התהלך ותמיד עד גיל, אפשר להגיד את שבועות האחרונים שלו, הוא היה עולה את ה-24 מדרגות, ועולה אותם וסופר אותם. והיה ממש כל הזמן עם הטלית שלו במיטה, והיו לו המשקפיים, וגם כן הייתה לו זכוכית מגדלת. עד הרגע האחרון הוא היה תמיד, זה מה שאני זוכרת. זהו הספר שירי דודים לרבי דוד אלקיים, כפי שהותר בכתב ידו של רבי מרדכי זפרני, מי שהיה מזכיר בית הדין וסופר סתם מעולה במוגדור. יורם, שמעון ויהודה, אתם הנכדים של רבי דוד אלקיים, והנה הדיוואן שלו, שירי דודים, שהוא חיבר במוגדור במשך כ-40 שנה עד 1920. יורם, מה ידוע לך על סבא? טוב, לי ידוע דבר כזה. אני בית ספר, פעם חקרתי את הנושא, ומה שידעתי פחות או יותר זה על זה שהוא כתב כתובות, ויצא לי פעם אחת לראות דבר כזה. בעיקר ראיתי גם כן בנושא שחקרתי את ההתמחות שלו בכל העבודות נגרות ואבן, כל ה... בכל אופן, מה שיצא לי מכל הסיפור הזה, שלמדתי שהוא היה בן אדם די גדול, שכתב שירים, ו... זהו, אני... הוא היה מעל ומעבר לכל התארים שאנחנו יכולים לתת לו בנושאים האלה. הוא היה מראשי המשכילים שקמו במוגדור בסוף המאה ה-19 ובתחילת המאה ה-20. היה חוג של משכילים שקיבלו את הספרות, ספרות ההשכלה מאירופה, מוורשה, מרוסיה, וקיבלו גם את העיתונות העברית, כמו המגיד, כמו הצפירה, כמו המיליץ, וגם עיתונים עבריים שהגיעו מארץ ישראל. קראו בהם וחוו חוויות מרגשות. הוא כתב למשל שירים, אחד השירים הנפלאים ביותר, על חידושה של הלשון העברית. עורי שפת אמת, שפה ברורה, שפה בין השפות, מה לך נרדמת? שובי לי מנעורייך, הדורה, התנוססי ואל תהי נחלמת. תחת היות בחייתך צרורה, תתנסאי בתוך עמך, נעצמת. ובנות השיר תוך עלמות בשירה, כי בתוכך מעשה רקמה נקסמת. ילדתך בין נביאים נצורה, בך נאמו ואת להם נואמת. קומי, אורי, פינת יקרת כמנורה, בעזרת נדיבים אל לך נעלמת. יש תקווה לאחריתך שמורה,
כימי מרדכי ואסתר נחתמת. הוא היה גם העיתונאי השני, העיתונאי העברי השני, שקם במרוקו בכלל, ושלח כתבות ממוגדור לעיתונים כמו הצפירה, ובעיקר לשבועון היהודי שהופיע בלונדון, הוא שלח כתבות רבות, בעברית מודרנית כמעט, שבהם הוא מתאר את ההתרחשויות במוגדור, ובאחת הכתבות, בשתי כתבות, הוא מתאר את הקמת הארגון הראשון, הארגון הציוני הראשון, שקם במרוקו, והארגון הזה הוקם במוגדור בקיץ 1900. כך שאנחנו מוצאים שירים שבהחלט מוזרים במונחים של יהדות מרוקו. אנחנו מוצאים אצלו בשירי דודים פיוט יפה ונפלא על ארץ ישראל לאחר קבלתה של הצהרת בלפור, שבה הובטחה ארץ ישראל לעם היהודי. אל תמיתני אנא אדוני, תרם אראה בית נכונה, בת סיון בעושרן, למי שרה סבעה להנפשנו. אקריב קורבני עולתי מנחתי, וכל אוזניים תשמענה, ועיניים לצורן, נשואות בהר בית מקדשנו. חון יענני השלים חפשי, עמך השיבם כבראשונה, כי תשובה אב בחרן שמחנו, כי מות ניתנו. זה כממונה קיצי מתי יתגלה, ואבו אקיונה, ארים קולות ויתרן שיר בן דוד קיים, משיחנו. זה עכשיו עושה לכם, במיוחד לדור הצעיר, כאשר אתם מבינים ויודעים שהיה לכם סבא כזה, שכמעט גם אנחנו וגם אתם לא ידעתם עליו. יורם, תרש. זה עושה פחות או יותר קצת כבוד, אבל אין לי מה להגיד. שאל אותם את השאלה, בבקשה. כי זה מאוד מרגש, כי מאוד לא ידעתי את כל הדברים האלו. כשמדברים על יהדות מרוקו, בדרך כלל מדברים על אנשים, מתייחסים אליהם כאלה אנשים לא משכילים במיוחד, ופה אני רואה, זה נראה קצת אחרת. יהודה. אני, מה שאני זוכר עדיין בבית ספר, מתקופת הבגרות, שלמדנו כל המשוררים שלנו וכל מימי הביניים בזמן אירופה, באירופה. ומה שעכשיו הספקתי לקרוא, כמה ימים שאני נמצא פה, מהספר של השירים שלו, ההבדל, אין שום הבדל, הרמה היא אותה רמה, אפילו היא גבוהה לטובתו. ואני ממש עמום מהכתיבה הזאת, ידעתי תמיד שהוא כותב, כאב לי מאוד ששמעתי שהנשיא המדינה בזמנו, יצחק נבון, היה בערב פיוטים לזכרו, והאימא שלי או האחות שלה לא היו שם, לא ידעו מהם. לפחות עכשיו, הגיע הזמן אולי, שיראו את מה שיש. ואם אפשר לומר, לא שאני פעם נפגעתי מזה, אבל המרוקאים, לא רק שהיה להם פולקלור, היה להם תרבות ברמה מאוד גבוהה. ותודה לכם שהוצאתם את זה לאור.